המחקר הוא מחקר מאוד חשוב בשתי בחינות. אחת זה משום שהוא מציב כרגע סטנדרט של טיפול חדש, וגם משום העובדה שהוא בין המחקרים הבודדים שנעשו בחולי המילואיד. במילים אחרות, בחולי המילואיד אין הרבה מחקרים גדולים שנעשים בצורה רנדומלית, שבה מחלקים את החולים עם תרופה או בלי תרופה. והמחקר הזה כך הוא נבנה. הוא נתן בעצם בתור הטיפול הסטנדרטי, פרוטוקול מבוסס על בורטזומי בובלקייט שאנחנו מכירים אותו, יחד עם ציקלופוספמיד ודקסמטזון, זה בקבוצת הביקורת, וזה באמת הפרוטוקול הסטנדרטי, יש גם איזשהו אבסטרקט נוסף באיה, שמדבר על זה, שזה מה שהיום פחות או יותר בכל העולם, הסטנדרט אוף קר, הטיפול הסטנדרטי שאנחנו נותנים למרבית החולים, והשווה אותו לאותו טיפול, יחד עם דרטומומב. טיפול ניתן עם דרטומומה בזריקת התורית, דרטומומה מנוגדן כנגד CD38, שזה איזשהו מרכיב לגבי הממברנה של התאים החולים שמייצרים את האמילואיד. ואז החולים חולקו לשתי קבוצות, חצי מהחולים, כמעט 200 חולים, קיבלו את הסייבור-D, את הציקלופוספמיד בורטזומי ודקסמטזון לבד, וכמעט 200 חולים קיבלו את התשלובת הזאת יחד עם דרטומומה, ככה במשך חצי שנה, ולאחר מכן, המשיכו מעקב, אלא עם הדרטומומב, וממשיכים לקבל טיפול maintenance. אבל מטרת המחקר הייתה לראות מה יהיה התגובה לטיפול הזה. כאשר צריך לקחת בחשבון שנכנסו חולי אמילואיד לא כל כך פשוטים. כשליש מהחולים היו עם מעורבות קשה לבבית, כשליש, שני שליש מהחולים היו מעורבות לבבית בכלל, כמעט שני שליש מהחולים היו מעורבות כלייתית, זאת אומרת, זה חולי אמילואיד קלאסיים מהבחינה הזאת, אבל לא החולים הכי קלים שבעולם, ולכן הוא כל כך חשוב. כאמור, המטרה הייתה לראות שהירידה בשרשרות הקלות והתגובה לטיפול תהיה טובה יותר יחד עם הדרטומומב. צריך לציין, וזה מאוד מעניין, שלמרות שהתגובות היו טובות יותר עם הדרטומומב, בהתאמה, החולים שקיבלו רק את התשלובת של הבורטזומי, ציקלופוספמיד ודקסמטזון, קיבלו את הדרטומומב כקו שני, כאשר הם התלקחו או כאשר הם היו בתגובה לא מספיק טובה, וכ-50% מהם, מהחולים האלה שקיבלו טיפול קו שני, קיבלו דרטומומב, ועדיין התגובות היו יותר טובות כאשר הם קיבלו אותו בקו הראשון. ומה הם היו התגובות? אז כמו שאמרנו, התגובה שאנחנו רוצים להגיע זה רמיסיה מלאה. הכוונה היא שאנחנו לא רואים בכלל שרשראות קלות בדם, והצלחנו להגיע בעזרת התשלובת הזאת של הדרטומה ביחד עם הסייבור-D, לכ-50% תגובה מלאה, כזאת שלא רואים בכלל בעצם נוכחות של אמילואיד בדם, ובזה בהשוואה רק לחמישית מהחולים שהצליחו להגיע לזה בתשלובת הרגילה. וזה בכל הקבוצות, גם אלה עם מעורבות לבבית, גם אלה עם מעורבות כלייתית, אפילו אלה עם השינויים הגנטיים שיש להם טרנסלוקציה 11-14, אנחנו יודעים שבתוך התאים יש טרנסלוקציה שלפעמים גורמת לעמידות לבלקייט, לפרוטזומים, והטרנסלוקציה הזאת גם היא לא מנעה מהחולים להגיע לתגובה טובה. בסך הכל התגובה, אנחנו יודעים שהתגובה היא טובה, זאת אומרת, גם אם הסייבור-D, 80% מהחולים, או כמעט 80% מהחולים, הגיעו לתגובה בכלל יחד עם זה, כלומר, אנחנו יודעים שהפרוטוקול הזה הוא פרוטוקול טוב, אבל הדרטומומב, א', העלה את הכמות הזאת של החולים למעל 90%, וב', התגובה הטובה, מה שנקרא VGPR, Very Good Partial Remission, תגובה טובה מאוד, שאנחנו יודעים שהיא בקורלציה להצלחה של הטיפול, הצליחו, יחד עם הדרטומה, ב-80% מהחולים לעומת רק 50% מהחולים עם הסייבור-D. ובהתאמה, מה שאנחנו רוצים לראות זה שהאיברים משתפרים, זאת אומרת, התפקוד של האיברים משתפר, ואכן כך יצא, זאת אומרת, בחולים שקיבלו דרטומה, כמעט כל החולים תפקוד האיבר השתפר, בחולים שקיבלו סייבור-D, אמנם מעל 50% התפקוד השתפר, אבל לא באותה מידה כמו עם הדרטומה, ולכן, בעצם אנחנו באים ואומרים, יש כאן משהו שהוא game changer, משהו שהוא משנה את כללי המשחק. סך הכל התגובות מבחינת האיברים, כלומר השיפור בתפקוד הלבבי, או השיפור בתפקוד הכלייתי עם ירידה בחלבון בשתן, היה כמעט כפול יחד עם הדרטומומב
לעומת הוולקד והציקלופוסמיד ודקסמטזון בלבד. ומה שחשוב לדעת גם כן, זה שמבחינת תופעות לוואי, בסך הכל לא היו הרבה יותר תופעות לוואי. אחד מהדברים שאנחנו מפחדים, זה שדרטומה בגרום לתגובות לבביות, הוא ניתן כאן בהזרקת התאורית, אז זה היה מאוד נוח, ולפעמים הוא עושה תגובות אלרגיות קשות וקוצר נשימה, אבל גם חולים עם אי ספיקת לב לא סבלו יותר מאשר, בצורה משמעותית, מאשר החולים שלא קיבלו את הדרטומה, ולכן התרופה בעצם היא בטוחה מאוד, יחסית לפרוטוקול המקובל, ולכן לסיכום, התוספת של דרטומה לתשלובת המוכרת לנו הייתה יותר טובה, היא התבטאה בתגובות טובות יותר ומהירות יותר, הטיפול בעצם דחה את הפגיעה באיברים וגם שיפר את התפקוד של האיברים, שזה מה שאנחנו רוצים לראות, זה מעניין לראות, אנחנו יודעים שיש לפעמים תמותה מסוימת באמילואידוזיס, מעניין לראות שלא הייתה, לא היה הבדל בתמותה, זאת אומרת מי שנפטר למרבה הצער, עשה, נפטר באותה מידה, בין אם הוא קיבל דרטומה או לא, אבל בטווח הארוך אנחנו מקווים שהשיפור באיברים יתורגם גם לשרידות גבוהה יותר של החולים. אוקיי, אז אנחנו בעצם יודעים שהמחקר הזה נעשה כמחקר בחולים בקו ראשון, וזה מעניין שלהבדיל מאשר במיאלומה, ששם המחקרים בדרטומה נעשו בקו רביעי, ולאחר מכן בקו שני, ועכשיו בקו ראשון, אז באמילואידוזיס ישר קפצו לקו הראשון, וזה בעצם מבוסס על סדרות ולא כל כך על מחקרים, שבהם הראו את היעילות הטובה של דרטומה גם בקווים מאוחרים יותר. שתי סדרות כאלה גם פורסמו באיהה עכשיו, אחת מהן מישראל, סדרה גדולה של החוג למיילומה נפוצה, שאספנו את כל החולים שקיבלו דרטומה בארץ, ופרסמנו עם תוצאות מאוד יפות גם אצלנו, בקווים מאוחרים, ומה שיפה לראות זה שאפילו חולים שמקבלים את זה בקו שלישי, רביעי, חמישי, מצליחים להגיע לתגובות לא רק עמוקות וטובות, אלא גם לאורך זמן, וזה מאוד מעניין לראות את זה, במיוחד לאור העובדה שאנחנו יודעים שזה קווים מאוחרים, ולפעמים התגובות לא נמשכות הרבה זמן. אני חושב שהסיבה לזה עומדת מאחורי העובדה שהמילואידוזיס היא מחלה שאין בה הרבה פרוליפרציה, אין בה הרבה חלוקה של תאים, אין בה הרבה תאים, היא לא מחלה מאוד גידולית, ולכן אולי הדרטומה מצליח להשתלט על הכמות הקטנה יחסית של התאים, ולשמור על רמיסיה לאורך הרבה מאוד זמן. אז פרט למה שציינתי לגבי הדרטומה, אין הרבה מחקרים שנעשים כרגע במבחינה תרופתית, מעניין לראות דיווחים על, כמו שדיברתי על דרטומה, על תרופות נוספות, קצת על אקסזומיב, שזה דור שני למעכבי פרוטאזום כמו הוולקד, מה שמאוד מעודד זה דיווחים ראשונים על שימוש בוונטוקלקס, שזו מולקולה קטנה, שגורמת בעצם לתמותת התא, לשינויים בתוך התא ולתמותה שלו, במיוחד בחולים שיש להם את הטרנסלוקציה 11-14. עכשיו, בחולי המילואיד יש פחות או יותר ב-50% מהחולים את הטרנסלוקציה הזאת בתוך התאים שלהם, של תאי הפלזמה שמייצרים את האמילואיד, ולכן הוונטוקלקס עושה רושם כתרופה מאוד טובה, ואכן בסדרות קטנות, בינתיים לא מאוד גדולות, של מעט חולים, הוא נמצא יעיל מאוד עם תגובות מאוד יפות, גם בחולים שטופלו בקווים מאוד מאוחרים בתרופה הזאת, זה גם הניסיון האישי שלנו, עם חולים שמקבלים את הוונטוקלקס גם בקווים מאוחרים, מגיבים בצורה מאוד טובה, במיוחד אם יש להם את הטרנסלוקציה 11-14 הזאת. אז כתמיד יש יחסית לא הרבה מחקרים שרצים, המחקר הגדול הבא הוא מחקר שאמור להיפתח לחולים חדשים ומאובחנים, עם תרופה חדשה שממיסה את האמילואיד, עם נוגדן חדש. אנחנו יודעים ששני נוגדנים קודמים נכשלו בעניין הזה, אבל נוגדן החדש כנראה שיש לו איזשהו יכולת הצמדות יותר טובה לאמילואיד, ואנחנו מקווים שאם ככה גם נקבל תגובות טובות יותר יחד איתו, והמחקר בעצם לוקח חולים שמקבלים את הסייבורדי, את הפרוטוקול הסטנדרטי, ועדיין סטנדרטי, כי דרטומה לא ייכנס כל כך מהר, לטיפול יחד עם הנוגדן החדש הזה, או בלעדיו. אנחנו מקווים לראות תוצאות יפות, ואם כן, אז אני מניח שגם ינוסה בשלבים מאוחרים יותר בטיפול בחולי המילואיד. עוד מחקר שאני מקווה שבשנה הקרובה ייפתח,
זה מחקר של תוספת של ונטוקלקס לחולים עם אמילואיד וטרנסלוקציה 11-14, כמו שאמרתי, תרופה מאוד מבטיחה, אבל כרגע לא כל כך זמינה למי שאינה בסל וגם לא רשומה, לא באינדיקציה של מיאלומה ולא באינדיקציה של אמילואידוזיס. אז אנחנו מקווים לפתוח מחקר כזה. שני המחקרים, אגב, אמורים להיפתח גם במדינת ישראל, אז גם לחולים חדשים, גם לחולים ותיקים, במיוחד אלה עם הטרנסלוקציה, מצפים לתוצאות טובות.